בשבוע הבא מתחילה העונה השביעית של פספוסים. פספוסים כמו עם ישראל מאוד אוהבת לנסוע לחול ולהשתולל. כמו בקיץ הקודם, גם השנה הכנו לכם עונה בינלאומית. לקראת העונה החדשה נזכר במבחר מהרגעים הגדולים של פספוסים בחול. פספוסים! תוכנית שלא מפספסים עם יגאל שילון. שלום, כמו שאתם רואים, אנחנו בתוכנית מיוחדת, עם ישראל אוהב לנסוע לחול, פספוסים גם אוהבת לנסוע לחול, אנחנו נסענו, תודה רבה, סליחה, אנחנו נסענו לחול, נסענו ללונדון, נסענו לטורקיה, היינו בקזינו, היינו בחנות לממכר מוצרי אור, היינו בלונדון במדאם טוסו, היינו בלונדון עם שומרי המלכה, היינו בהרבה מקומות, וזו תוכנית מיוחדת לחול, פספוסים בחול. יגאל! מה נשמע? אין לי טוף היום? איפה את חוזרת? מלונדון. מה עשית בלונדון? קודם כל הבאתי לך מתנה. רגע, איפה? אבל כשהגיעו המזוודות, אני אצא. לא הגיעו המזוודות. הייתי בלונדון לראות אם זוכרים אותי במדאם טוסו. ואכן זוכרים אותך. זוכרים אותי, ואת חני ואותך. דעת היית לינוביץ', היא הייתה מריה, והגיעו... ועמדנו בתור פסלים. חבורה ישראלית מופלאה בראשות... שושנה. אשתו של... צבי. והיא אמרה משפט על מותי, מה היא אמרה? עליי? עליי. היא אמרה, זה גלית אנקור, לא, לא, זה לא זאתי, זה זאתי. אז זה זאתי, זאת גילת אנקורי, וחני נחמיאס עומדות במוזיאון לשעבה ועושות לישראלים את ה... אולי בעצם עשו להם שמח, אני לא יודע אם עשו להם. בואו נראה את הקטע. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Scaramouche, scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Figaro, Magnifico! I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come. יש לנו אירוע. Mamma mia, mamma mia, mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me, for me, for me. זה לא יומן. יהיה פעיל חיים. ה!
נשימה? מריה. מריה. שקלי מי זו? אה, קורי. מדם לינוביץ', וואי. אם לא היית אומר, הייתי עוברת על זה בחיי. בואי, בואי רגע, בואי לכאן, בואי. ומי זאת על ידה? אה, אני נחמיאס, נשימאס אני קוראים. נחמיאס. ומי זה יש נשים? אלכסיס. היי, גיר. עשו אותה פרפקט את הנתן קוראים. You recognize them? Yeah? את רוצה להצלם איתו? לא. את לא רוצה להצלם איתו? טוב. מתי נותנת את התמונה? עכשיו? או עכשיו או בארץ, זה לא משנה. לא, לא רוצה להצלם. לא, זה לא עולה כסף. לא, לא רוצה להצלם. הייתי מצלמת עם שוורצנגר. זהו, הצלמת? Do you recognize Joan Collins? No. You recognize her? Recognize her too? No? The other two? This is not Alexis. This is Alexis? Yeah. And the other two people? Which one is that? Mezaita Milk? They're here for just a week. Sing with the lady, please. Yerze yalda bimkom isha. Sing with me, please. Yodim la shir tavi. Sing with the lady, please. Yerze yalda bimkom isha. Sing with the lady, please. תרצה ילדה במקום אישה. אני לא מכיר את השיר, אחרי... אישה. אישה? אז תשאירי איתה. די, זהו זה. עכשיו? לא לרגע. הנה. אני צמח. אישה. רק את זה. אישה. תשמע, איפה הם שהם יבואו כולם שירו אותם? שיבואו שירו אותם. תשאיר מנשו, תשאיר. זוכני נחמיאס, לא? כן, כן, אני... אבל אתה יכול... בואי יותר לכאן, בואי יותר לכאן. זהו. אותי אתה לא צריך. כולם אני רואה. זאת חני נחמיאס. טוב, אני רואה את שניהם, היא שבי אותתה עם העיניים. כן, אני יודע, אבל אני לא... וזאת גלית אנקורית. אתה לא מזהה את חני. תשאיר, תשאיר. אתה מנשו עם כל הזמיר שלך, לא... כן, אני עם כל הזמיר שלי, ואני לא עוקב אחרי שתי הדמויות האלה. מה זה חנינה? לא, תשאיר אותה. תשאיר עכשיו איתה. שיר, תמיד, אם יבין, תמיד.
לא הולך לי. קדימה, תחשוב, אני רוצה לראות לשמוע אותך שר. עכשיו אתה שר בשבילי שיר יפה. תקשיב למינים. לא דובים ולא יער. נו, תיכנסי, מה? נו, גברת. איך לא שמעתי את השיר הזה בכלל? לא. רגע, מינגו. זאת חני. שיגעו אותנו. מה, אתה יודע, צמרמורת יש עליי עכשיו. אפשר למשוך. איך בלונדון? לא רואה לי. פספוסים, תעשה לנו פספוסים. שלא ידעו. יא. תגיד, אתה יודע למי זאת דומה? מי? לשחקנית שלנו, נו, נו, בוא תעזור לי. אין לי מושג. הבלונדינית הזאת. גלית אנקורי. גילת אנקורי. לא זאת, אבל תראי. זאת זאת. זאתי מדאלאס, נו. משולשת. וואלה, את יודעת. אני אומרת לך, אני רואה אותה, כן. באמת שאת יודעת. השנייה זה מדאלאס? לא, משולשלת. לא זוכרת את זה. אלקסיס. לא. תקשיבי. תשאירי איתם. תשאירי. תשאירי. יואב, מבהלת אותך. תשאירי, תשאירי. הנה. קלינה, קלינה. אחר כך זה יקבוט אותי. הוא לא יודע, חלקן אני רואה. כן. חזק. תשאירי חזק. איפה אני? אוקיי. תשמע, אני לא... איזה כיף. מדהים, אה? אני לא אמרתי, אתה נמצא בלונדון. מה שלו? תקשיבי, תקשיבי של ישראלי. תקשיבי, תקשיבי. של מרי פופנס, נו, למה הוא דקה? הנה, עכשיו היא שרה. שיר בעברית. אישה של גלית אנקורי. אני גם לא מכירה. בטח, בטח. אז תשאירי. לא, אני לא אשאיר את זה. תעלי פה. אני נקרא אותי שאני אשאירה. אוף קורס. יא? אני רצה מה זה. אוף קורס, את גלית אנקורי. Ready? Yeah, of course I'm ready. Thank you. גלית אנקור? גלית אנקור. גילת אנקור. גילת אנצ'ובי. נכון. אני לא מבטר על המתנה, אני אתן לך 20 דקות עכשיו. אני קניתי לך משהו, אני מבטיחה לך, אבל אין לי סודות. לא, ודאי שלא. אני אתן לך 20 דקות עכשיו לחכות למזוודות. אנחנו בינתיים נראה פתיחה מדהימה שמאי רמז וליאון מזרחי עשו בטורקיה, בחנות למעילי אור, בקזינו. ועוד 20 דקות אני אבוא אלייך לכאן ואני מקווה ש... חבר'ה, איפה המזוודות? חכו לנו אחרי הפרסומות. הופה, מה אתה עושה פה? חזרנו מטורקיה, היינו בטורקיה. טורקיה, בשביל מה טורקיה? נסענו לקזינו. סגרו אבל כזה. סגרו, אבל הייתי בטוח שפתחים את זה עוד פעם, בגלל זה נסעתי. חיפשת את האי מהגופתא. את האי הבריאת והגופתא, איך אתה זוכר אותה? אני זוכר, אתה היית עם ליאון מזרחי שם. ליאון מזרחי, זה מהחמוצים, הוא בחמוצים, הוא בחמוצים. כן, הוא עובד כל הזמן, אין לו... אתה היית שחקן לידה? אני שחקן לידה, איזה מיליונר, מיליונר. כן, הוא היה טורקי.
פרה, פרה, היה אומר לי כל מהם פרה. איך להיזכר במתיחה הזאת, והייתה גם מתיחה בחנות למעילי אור. מה מיוחד בחנות הזאת? החנות של מעילי אור זה היה משהו מעניין מאוד. יש שם איזה מעילים מיוחדים, לא עיקרים, אבל מה, הם היו בנויים בצורה כזו שבקיץ היו בלי שרבולים, ומגיע חורף, היו עושים עם שרבולים. איך זה נהיה בלי שרבולים? לאון היה חותך אותם. מספריים. חותך אותם לחתיכות. היה שם בני רז, בני רז ששר עם שרה לשרון, בחור מקסים, ואנחנו נראה את המתיחה של מאיר ולאון עשו גם בקזינו וגם בחנות למעילי אור. שימו לב. יפה. ראש תהיה זה נער כדאי. בוא, פרובה. פרובה, איפה יורו. פרובה. Güzel miydi? Bunu böyle. Böyle. Aman aman ne düşünme yapıyorsunuz? Bu ne yaptın ha? Motor. Motor. Very important. This is large. Small. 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 Kaka model. Why? This is model. This one is large. Model. Güzel ha? Ne söyledi? Mozol. Mozol. Sen, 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 mol, yemin. Mol, yemin. Güzel, güzel, arkadaşlar. Siz ver. Aha. Arkadaş, şimdi vereceğim sana. Hoppa. Опа. Gel, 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 burada. רגע, תן לי שנייה, תן לי לקנות את זה. רגע, תן לי שנייה אחת. אתה חייב לקנות את זה. ברגע שמדדו עליך והוא חתך את זה כאן, אתה חייב לקנות את זה. אני יודע, אני מכיר את האנשים האלה. מה זה? ככה, כמו שזה, בוא תסתכל. אני מכיר, אני עומד כאן מסתכל. הם עצבנים, הם לא נורמליים. אתה תראה, בוא תן לי שנייה אחת. תן לי, תן לי. יש להם כאן, זה אנשי משטרה, יש כאן, שאתה חייב לקנות את זה. הוא מדד עליך, חתך את זה, זה שלך. זה שלך, אני לא צוחק. אבל אתה תחכן, מה זה? מה, ככה הולכם מעין? הוא ייתן לך את זה יותר בזול. לא, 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 לא. יל, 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 יל. מורדה? מורדה. אבל, אבל, וואי, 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 פלסטיק. למה חתכת? למה, זה? וואי, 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 טורקי. סן בונו על הג'אפסן. $50 ורג'קטים. כמה הוא אומר? מה הוא אומר? מה הוא אומר? אני לא יודע מה הוא אומר. הוא אמר לך $50. Sedam, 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 otur. Cafer Bey, iki kafe getir. Anneciğim, iki kafe. Arkadaş, iki kafe getir. Gel o kafe, gel o kafe. Gel kafe. Aa, pilav var mı pilav? Fasulye var mı? Fasulye. Ne fasulye? Gel o kafe. Fasulye. די, די. איתי, פורו פסוליה, פילאב דוויסי. עכשיו תשמע, תן לי. פסוליה. לא, לא, תן לי, אני אשמע. במקרה כי אני עובד, אני במקרה מבין מה שהם מדברים. הוא רוצה בשביל זה $50. זה סחורה טובה. תגיד לו שאתה רוצה בשביל זה $20, $15. תגיד לו, אתה רוצה $15, מה אכפת? הוא רצה, הוא רצה טורקיה. תגיד לו $15. $15.
I am no... What?